אמר רבי נחמן מברסלב שלפני הגאולה תהיה אפיקורסות והכחשה גדולה מאוד של האמונה. ואנחנו רואים שבדור שלנו כמה הכפירה והסתרת מלכות השם היא כל כך גדולה. אחד הניסיונות הכי גדולים שלנו עכשיו בדור שלנו זה כנגד כל הזרמים האדירים שזורמים בעולם, ואנחנו רואים את זה בתקשורת, במדיה, בחברה, במדינות, בכל מקום, בכל אתר ואתר, כמה התנגדות יש למלכות השם, להסכים שיש כזה דבר שנקרא מלכות השם. אמר רבי נחמן, אשרי מי שיצליח להחזיק באמונה בדור הזה. הדור הזה, שכל כך הרבה כפירה יש, מעלת האדם שזוכה להחזיק באמונה, אין לשער ואין לתאר. ובספרי המקובלים כתוב שאם אדם זוכה להתחזק באמונה עכשיו, בתקופה הזאת, במציאות הזאת, הוא יכול לתקן את כל מה שהוא היה צריך לתקן מחטא אדם הראשון ועד עכשיו. וכל זה למה? בגלל הקושי הגדול. מכאן שאנחנו יכולים לקחת את הקושי הגדול בעצם לסיבה של עלייה מאוד גדולה. כיצד מתחזקים באמונה? איך אנחנו יכולים לחזק את עצמנו באמונה? דבר ראשון זה להרבות בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. דהיינו תפילה. אם זה בתהילים, אם זה בתיקון הכללי, אם זה בשחרית, מנחה ערבית, אם זה בהתבודדות שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, העיקר זה לתפוס את הנקודה של לשוחח עם הקדוש ברוך הוא. להתרגל שבכל מצב, כל מציאות שנמצא, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה עצה אחת. עצה נוספת זה שיחות חברים. לחפש חברים, חברים טובים שאפשר לדבר איתם מענייני האמונה. שאם אדם זוכה גם לקיים את העניין של לדבר עם הקדוש ברוך הוא וגם השיחות חברים, על ידי זה אפשר לעבור בשלום את כל השטף מים הזדונים של הדור שלנו, של המציאות שלנו עכשיו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.